עכשיו זה מצלם. אני מסתכל עליו, הוא אומר לי, אתה יכול לעבור. עכשיו זה מצלם. ואני בתור, זיהיתי אותו, תגיד לי, אם אני אכנס למים ויתקלף לי הניקל מהטמבון שלי, מי יעשה לי את זה? תסתכל עליי כמה, אבל לא זיהרתי. לא זיהרת, כי אותך אפשר הוא תפס מי אני. אני לא יודעת, אבל אני זוכרת את הטיול ההוא שעשינו על הבנים בהם שם. קודם לא צילם ששכחתי לשלוח, ללחוץ על הזהו, את יודעת? אז רגע, גם אני פה. כן, כן. תכף בארדו עלינו איתכם, זה היה פעם. איזה יופי, היי. וואו, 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 איך לוחץ לי הרגל. גם אחרי המלחמה ונסענו במכוניות והגענו לארדו והגיע מסוק, היה גולדה, דדו. אתה שומע היה פה? אולי היינו לבד. אף אחד לא היה יותר, הגיע מסוק. דדו, גולדה לא, אנחנו היינו כשנסענו למשושים, זה וסיימן רוצה להרוג את כולנו, הוא צעק ששנה לא תקבלי אף סיבה יותר. אם האוטו עליך, אמרתי. אם האוטו עליך, לא מבין בזה שום דבר. אבל גם אלברט כזה, גם אלברט היה. אני רוצה היה לי ויצאנו. כפתור ורואה את זה, כל השאר לא מעניין אותי. בחייב זה. אנחנו נסענו פעם עם יוכבת. זהו שדדו אני לא נפגשתי. לא, זה לא איתם לשם, עם יוכבת נסענו פעם. היו ימים. היו להם תמונות שהייתי בשימוריות לפני שבוע. ביום כיפור היינו כן, כן, זה מצלם. אז לא הסתכלתי, אבל זה מצלם. תמונות של טל שהלכנו לים המלח. כמה שהיינו במפעלים של 50,000 שקל ואתה רואה את הגביע לסיפור. מה אני עושה? היה לה חבר מקיבוץ, לא יודעת, רק חבר. פעם נמצאה ופעם אוי, שמצאנו את זה ים המלח. בחי דפוניש. אהבתי לציין, כי אין לו המון.